אני מציירת במציאות מדומה בעבודת יד. התהליך המצולם כאן, picture in picture, מדגים ציור עץ וציור מטבע. בתמונה הקטנה רואים אותי מציירת. בתמונה הגדולה רואים את התהוות הציור. בסופו של תהליך הציור המוצג כאן בגרסה מקוצרת, מופיע הציור עצמו שמצולם בווידאו בתוך המציאות המדומה. פעם העץ המצויר ופעם המטבע. ציור בתלת מימד במציאות מדומה הוא טכנולוגיה חדשה. מצד אחד, כולו מתרחש במרחב שעד לרגע זה אני לא יודעת איפה הוא, על אף שכבר שנתיים אני מציירת כך. ברגע שאני מסירה מהראש את משקפי המציאות המדומה, נעלם הציור. אבל תהליך הציור ממשי ואמיתי, ואף יותר עשיר ביכולותיו מציור רגיל על מצע שטוח. בתהליך הציור התלת מימדי, אני חושבת לא רק ציור, אלא גם פיסול וגם ארכיטקטורה, הכל בכלי ציור. פרמטרים קלאסיים שיש להתחשב בהם בציור, כמו למשל אור וצל או הקצרה, לא דרושים כאן. ואני לומדת ומגלה פרמטרים אחרים. למעשה, כמו שיש מאפיינים לציור בשמן, לעומת מאפייני ציור בפחם או אקוורל, ולפיסול בברזל, מאפיינים אחרים מפיסול בחומר, כך יש מאפיינים ייחודיים לציור התלת מימדי. זהו סוג יצירה חדש מבחינת התפיסה והחשיבה, שמאפשר ליצור תיאטרון שלם.